במהלך החודשים האחרונים מתנהלת במרחב ציון של משטרת ירושלים חקירה סמויה בחשד לעבירות עושק, קבלת דבר במרמה ועבירות מס חמורות. עם התקדמות החקירה הצלחנו לפענח את שיטת הפעולה של החשודים שמתנהלים על פי החשד באופן היררכי, בו לכל אחד מהם תפקיד מוגדר והכל תחת חסותו ושימוש בשמו של החשוד המרכזי. החקירה התמקדה בשני מישורים עיקריים. במישור הפלילי, איסוף ראיות ועדויות נגד החשודים שפעלו על פי החשד תוך ניצול ציני ואכזרי של מאות בני אדם ובני משפחתיהם שהיו ככל הנראה בשעתם הקשה ביותר ודרשו מהם עשרות אלפי שקלים בעבור ברכות ומרפא. המישור השני הינו הכלכלי, בו הצלחנו בשיתוף עם רשויות המס והביטוח לאומי לחשוף תשתית לביצוע מגוון עבירות של הלבנות הון, השמטת הכנסות ועבירות מס בשווי מאות מיליוני שקלים, שעל פי החשד גלגלו החשודים באמצעות שימוש בעשרות חשבונות בנק ששיבשו אותם כפלטפורמה. מדובר בחקירה מורכבת שהגיעה כאמור בבוקר לשלב הגלוי עם מעצרם של החשודים, ואנו מתכוונים לפעול בכלל האמצעים העומדים לרשותנו על מנת להפסיק את הפגיעה באזרחים נוספים ולהביאם לדין בגין המעשים. אני קורא בהזדמנות זו לכל אדם שחש כי נפגע מדפוס פעולה דומה לפנות בהקדם לתחנת המשטרה ולמסור עדותו בעניין.